דין ועינת הולנד עם הכל דפוק מבית אול אין, הבית של הפודקאסט. מה התפקיד שלכן, יפות שלי? זהו, צריך מישהו שתגיד רגע כמה משפטים על הנטר, נטר. נטר? נטר. נטר, נטר. מה זה נטר, חיים? ראשי תיבות. רשב זה ראשי תיבות. מושלם. וואי, מה לאיזה חכמות, אחותי לא בקטע, אנחנו לא לרמתכן נראה לי. כן, יש מצב. לא בקטע. מה זה נטר? אוקיי, אז אנחנו מדריכות נטר, זה בעצם נהיגה וטיפול ברקם. יש לנו בעצם ארבעה כלים, ארבעה רקמים, שאנחנו מדריכות עליהם בשטח. מש? להגיד אותם? כן. סבבה. אלפא. וואו! נגמש. משגר ו... טובה. טומאץ. מסיבה בסל טובה. לא, ממש לא, ממש לא. זה לא המקום לזה. אחותי, אני הולכת לעשות לך את זה. דוממים. אינת, דחוף, מה את כל כך שלי? אני כל כך... אתן הגעתם ל... רוצים לשמוע שיר. איזה. אחי, לא נומרות. אוקיי, מוכנות לזה? מוכנות לזה? הדרבוקה, זה התפקיד שלך לדרבק חיים? זה עובר בהנקה. לא נכון. זה איקה. מש? איקה. מש? רגע, כאילו מי שמקבלת את הדרבוקה היא מצטיינת של הפלוגה? היה מבחנים. היה מבחני דרבוקה? היה אודישנים, היה אודישנים לדרבוקה. לא, אני רוצה שעכשיו אני אקליטי, תקשיבי, המבחנים היו קשים. כן? מה? זה לא היה. אז מה זה, את באמת יודעת לדרבק או את חרטטת אותנו, חיים? אני... יו. תני. תני אחת. למה, מה יש בזה? תני בדרבוקה. מה קרה? תני לנו. אוקיי, אני משבילה. אוקיי, משבילה פשטון. רגע, יו, מש, אתם מלחיצות אותי? מש. זה נדר, לא משנה, איגון בוצחן וכל היתר. אופ, אופ. אתן עושות לי חשק להשתכר בחיי, בא לי וודקה רדבול, בא לי הרמות, בא לי מסיבה. בא לי ככה לשתות עכשיו וודקה רדבול, בא לי. איזה צ'חלה, אני מתה עליה. תקשיבו. טוב. אתן רוצות לדעת כאילו איפה שירתנו וכאלה? כן. ברור. אמא לנת, את רוצה להתחיל איפה שירתת? כן, טוב, אני אתחיל. מש. מה? אז אני הייתי סמבצית בכיסופים. בית, ואז הייתי קמבצית בגדוד רותם בגבעתי, ואז הייתי סמך ממפי של טירוניות בקורס אמבציות, ואז הייתי קמבצית במגלן, ואז הייתי רלשית של קשנר, שאז הייתי בקשרים נורא טובים עם הקטמר. מה זה קשנר ומה זה קטמר? אחותי, באיזה שפת מדברת? הם מבינות אותי, קשנר זה קצין שריון ראשי, וישבנו ליד ה... פשוט שריונר לא פחות ולא יותר. לא פחות ולא יותר. ואנחנו ישבנו ליד הקטמר, שזה קצין תותחנים ראשי. מה? זה כל זה שלו. כל זה של הקצין? כן, בחיי. הוא חתיך? אגב, אז בזמנו היה קטמר חתיך, והוא היה צעיר. באמת? כן, זה לא בזמנכן, אתן לא תדעו מי זה. אוקיי. טוב, אז באמת, וואו, איך אני יכולה להגיד מה אני עשיתי אחרי ואז, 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 שלא נגמר בצהוב, אמא. יש פה מישהי שרוצה לצאת לקצונה וכאלו? מש, כן, למה לא? מה? חבר'ה, בנות, אני באמת לא מתביישת להגיד שלא בקטרה, לא כולנו יכולים יוצא להם במבחני המאה? עדיין עושים מבחני המאה? יום המאה. היי, בואי, התחשמלתי, אתם לא נורמלים! אה, זה היה מהמיקרופון שלך? די, נו, בבקשה. אני חשמל! תקשיבו, אני התחשמלתי, אני לא צוחקת. יש חשמל באוויר שאת באה אליי, מש. תראה לי, זה סימן מאלוקים לא לדבר על זה שעשיתי צבא. אני גם. די כבר. אימא, לזה פחד אלוהים, אני קיבלתי זרם. אימא, פבלו, אתה נורמלי, חיים? טוב, לא יודעת מאיפה להחזיק את זה. בקיצור, אז השירות שלי היה מאוד משמעותי. באמת, היה לי קאבה נהדרת, כל כך נמוכה.
ולא ידעו מה לעשות איתי. בית, שאני הייתי בלוגיסטיקה. מש, לוגיסטיקה זה מש. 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 כולם עברו, כאילו, עברו לידי. עליי, לידי. וכולם עברו אצלי, והכרתי את כולם, כי היו צריכים נייר טואלט, אז באו אליי, והיו צריכים את הנו, איך קראו לאלה? את כל הדברים האלה, נו, אז כולם הכירו אותי, ונורא אהבתי את זה, בקיצור. אפשר להגיד שנורא אהבתי את זה. מה? זה כיף. כן. בגלל זה המשכתי 6 שנים, אחותי. מש. בכל אופן, רגע של רצינות, אני רוצה רגע לתת לכם משהו ממני רגע, ושנייה לעצור את הצחוקים. מחריד, כן. זה טוב, כי יש את זה. אני... חוטפים אותנו חייזרים כאלה. אני הייתי שש... אני הייתי 6 שנים בצבא. מזעזעיה. סתם היה לי הכי כיף בעולם, וגם הכרתי את בעלי בצבא. אבל אני רוצה כן להגיד שאחרי שיצאתי מהצבא, כל הדברים שעשיתי בחיים, לא הרגשתי משמעותית כמו בצבא. ובגלל זה נראה לי המשכתי 6 שנים. כי יש משהו שאתה עושה למען המדינה... סליחה. מה? בא לי להגיד את זה. כל בסדר. כן, יש משהו בזה שאתה כאילו, שאתה רגע מוותר על האני שלך, ואתה נמצא בקבוצה עם אנשים, וכולם אותו דבר. עכשיו, היום כאילו זה נשמע כזה מבוגר שאני אומרת את זה, ואני כאילו, אז לא הבנתי את זה, פשוט נהניתי מזה, אבל אין תחושת משמעות, ושתידו, כי אתן יוצאות לאזרחות, ותקימו משפחות, ואז כאילו... אינה, סליחה! אני אומרת אותם, רוצה לצאת לדרום אמריקה, היא מפגרת, נו? לא, ברור, תזדיינו ותעשו כיף. אבל רגע, לא, אבל אני רק אומרת שלעולם לא תרגישו כמו שאתם מרגישות כאן, אני כבר הקמתי משפחה, אני פה, אני שם, די, סליחה, אבל לא הרגשתי משמעותית כמו שהייתי בצבא, ובצבא היה לי הכי כיף. הרגשת משמעותית בצבא. נכון, מה קרה? כל אחת מאיתנו הרגישה משמעותית בדרך זו או אחרת. נכון מאוד. תראי, אני באמת, המשמעות שלי העמוקה ביותר הייתה לשרוד, ועל מנת לשרוד הייתי מזדיינת בשקם. די, אלי. סורי. די, אלי. סליחה. כן. בקיצור, אין מה לעשות, אני עשיתי את זה על מנת לשרוד, ולקבל חפיסות סיגריות לפעמים ככה בכזה, את יודעת, בהבלכה. בהבלכה. וקצת אורתית, ופה ושם. ומהשקם, את מכירה את השקמיסט? בטח. אגב, אני ונה, דרכנו הצטלבו ב... כן, לא היינו חברות, אבל כאילו דרכנו הצטלבו. ושאני הייתי ב... שאני הייתי בכיסופים. השקמיסט. בכיסופים. שוקי. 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 כן. מש. בקיצור, אז מש, כן. שוקי מסכן. אז אני זוכרת שהתחלתי ממנו, וככה לאט לאט טיפסתי עד החפק מגד. באמת, הגעתי עד... החפק מגד. דרגים מאוד מאוד גבוהים על מנת לשרוד. זה היה מש, מש. כשהייתי בגבעתי, אז היה איזה סמגד. מש. לא נגיד איך קוראים לו, כי הוא בטח זה, הוא ידע מי הוא. אינת, אל תגידי איך קוראים לו. אני לא אומרת, הנה, אני לא אומרת. קיצור... מלא, זה די קרוב לשם שלי. נכון. בקיצור, אז קודם כל, הוא היה סמגד, הוא היה חתיך. אני רוצה להעלות סוגיה, בסדר? רגע, שנייה. איזה הוא... סוגיה? חכי, הנה, אני מעלה אותה. הוא היה חתיך ברמות כאילו לא סבירות, בסדר? משהו כאילו דפוק לגמרי. לא, באמת, בחור חתיך, אין פה זה. והוא היה מסתובב עם השרוקית. מה? הוא היה לו משרוקית. מה, לא בקטע רע? היה לו משרוקית. יש לכם מישהו עם השרוקית? אחות שלי לא בקטע רע, הוא מציל. מה? למה יש לך משרוקית? בתוך הכיסוי דיסקית. אחות שלי, למה יש לך משרוקית? תראי לי מיד. אבל למה יש לך? כי המדריכה הבחירה. כדי שאם כזה המדריכות באמצע ציר, אני שורקת להם איזה שריק שרק. באמצע ציר? יוצאות. בשטח. כי אני כבר, יש לי טראומות מהצירים כפרה. אנחנו מלמדות נהיגה על כלים עם חיילים שלומדים לנהוג, אז אנחנו עושות צירי נהיגה, יעני מסלולים בשטח. אוקיי. של שעה וחצי שזה כמו ציר... כמו ציר שלנו. יש כל דבר בעניין, יש קפיצות, יש כל מחפים במדינה. גם ביום, גם בלילה. זה כל ההדרכה שלנו. תקשיבו, שנועה הסיעה אותנו לפה על הרכב. על האלפא. אני השתנתי בתחתון, עם מלא כמה צחקתי, הרגשתי שאני בסופרלנד. אמרתי לה, מה זה נועה? זה רכבת הרים! מה זה נועה? ככה, זה מגזימה, היא מלא. תחשבו ככה, גם ביום, גם בלילה, איזה
שלוש שעות ביום, שלוש שעות בלילה. וכל שבוע, כל שבוע. אבל איך לא נדפק לכם המוח מזה? אגב, אגב. אגב, אגב, ברור. וקצת המוח, גם המוח. תקשיבו, זה ממש כבד, אני לא הצלחתי להחזיק את הראש על הצוואר. הכבדה הזאת גם לא הצלחתי להיכנס, מה זה? הרגשתי כמו כאילו אני יוצאת מרחם, מה זה? היא מלא. לומדים עם הזמן שיטות. מש, מש. אבל אם יש מישהו שהוא נהג ממש גרוע. יש גם כאלה שמגיעים בלי רישיון באזרחות. מגיעים לפה בלי רישיון באזרחות. רגע, יש לי שאלה. אם אתן נוהגות בדבר כזה, נכון? אז נגיד זה נותן לכם הטבות, נגיד באזרחות, למה שאתם יכולות להיות נהגות מסעית וכאלו? אפשר להעביר את זה לאזרחות, אבל עדיין לכלים האלה. יש ברים. מה תעשי עם זה באזרחות? בדיוק. איפה תכני את זה ככה? יש ברים. בחניון התת קרקעית. אפשר לפתוח מוסך עם היכולות שלנו. אנחנו גם סוג של... אם יש לכם פאנצ'ר בגלגל כזה, הזוי. אין לנו... זה לא פאנצ'רים, אבל תקלות אחרות. זה לא מתנפח. אנחנו יודעות הרבה דברים על מנועים. הנה, ממש פה פרסנו היום זחל. מה זה זחל? אה, לא, זחל זה זה, מה זה? סליחה שאין לי כזה ידע. לא, זה הזחל, זה הזחל, מה? זה הזחל, זה פרסת הזחל. רגע, וכל אחת מכן נוהגת על הכלי שלה, זאת אומרת, אני רואה פה 1, 2, 3, 4, כאילו, לכל אחת יש את הכלי שלה? כולנו על כל הכלים. כולנו נוהגות על הכל. טוב, אני רוצה בבקשה להגיד לכן משהו באמת מעומק ליבי. תודה שאתן שומרות עלינו. מש, כמובן. אני, ככה, אני מרגישה שקטעו אותי באמצע. סליחה. אני התחלתי לדבר על המשרוקית. עכשיו, היה סמגד, שהוא היה לו, היה לו משרוקית. ואנחנו דיברנו כל הבנות שיש לזה קטע. מה הקטע? סליחה, אחות שלי עם המשרוקית, אני אוהבת אותך יפה שלי, אבל זה לא כתוב, היא עשתה בציר. היא עושה בצירים, היא שורקת. אחות שלי, אבל אולי הוא היה מציל. בשביל מה למגד, סמגד? לסמגד, כן. בשביל מה לסמגד? היא משרוקית, זה זורק אותי למקומות לא טובים. יש בזה משהו כאילו סמכותי כזה. איך קוראים לך, ממי? הודיה, אני מתה עלייך עם המשרוקית, זה לא קשור לא לקחת אישית, אבל מה קשור סמגד ומשרוקית? מה הוא רוצה להגיד בזה? לא הבנתי. חאו. תביאי לה, תביאי לה את זה. תביאי, נעשה לך איזה אחד ככה. נהיה אחת, נהיה אחת. מה יש לך? לא שמעתי. עם הפודרה פה זה קצת חלול. מה זה פודרה? זה חול? היא משריקה. וואי, מלא! עכשיו אין בעיה, את מבינה? עכשיו אלי, את עוברת ככה, אני רואה אותך, אני דופקת לך איזה... אני עוברת. אה, יפה! דקה, תעשי שום. תעשי רגע, שלוש, ארבע, תני ללכת קצת. יא, שרקו לה, חיים. וייבים של פקח תנועה. אמא לזה, הסמגד, מה הוא רוצה? מה אתה רוצה, הסמגד? הסמגד. את רואה, זה לא... נו, זה ישר... בגלל זה אני העליתי את הנושא, זה כזה נורא, יש בזה משהו סופק. אבל נגיד, אוקיי, הוא היה שורק לחנו, ומה היה? הוא לא היה שורק לי, סתם העליתי את הנושא של המשרוקית, נראה לך הסמגד היה שורק לי? אה, הוא סתם מסתובב עם משרוקית אחות? אני לא יודעת, נראה לי זה מבצעי או משהו, אבל היינו מדברות על זה כל הבנות כל הזמן. מבצעי זה לא, למה שהוא... זה לא מבצעי? לא. כן, מה הוא יעשה עם משרוקית אחות? הסיפור הזה דפק לי את המוח. אבל ממש אהבתי ששרקת לי, מש, איך אני אוהבת חיזוקים חיוביים. מש, איך האוברולים שלנו? מש. באמת? מש, זה נורא סקסי. כן, האוברולים זה הכי סקסי. אתן גם נורא יפות, אתן יודעות את מכוערת, אני הייתי בצבא. אני הייתי נראית כמו... אמא לענת, את לא מבינה, כפרה. נכון, עכשיו אני מפזרת, אני נראית כמו סקזי ואורן זריף, אתם שומעות את הפרקים? ברור, ברור. אבל האודם. תקשיבי, עזבי, ויתרתי על האודם, האודם, אני אמניות, תקשיבו. תראו את סקזי בא לתקלט, חבר'ה. בבקשה. עכשיו, אני חייבת להגיד לכן, שכאילו הייתי בשוק, כי כאילו נכנסתי ואני אומרת, אמא לה, איזה יפות, בראש שלי אנחנו כזה קופסות, איזה יפות, איזה יפות, איזה יפות, מה זה, מה זה? וזה זרק אותי לשיקוף על איך הייתי בצבא, וזה חמור. היית חמורה? מדובר במראה חמור. די, נו, אלי. זה טראומה עבורי, לא בקרה. אתם כאילו עשיתן לי רע וטוב. זה פשוט שיקף לי, ואז אני אומרת, נו, פלא שנשבר לך הלב בצבא. אני רוצה לספר לכם סיפור. בסדר? תקשיב. אני אמא לה. קודם כל, נכון, כאילו זה עדיין קורה שהחברות הכי טובות שלכן, אז זה אלה שאתן איתם בחדר? אנחנו חדר אחד.
כאילו התלוננו עלינו בקומה שאנחנו עושות רעש. אז אתן כאילו, אתן החברות... קומה, אנחנו אוהבות אתכם, קומה. אתן החברות הכי טובות כאילו? כן, כן. יפה. אתן יוצאות בבית ביחד? גם. יפה, זה המדד. זה המדד. שהן יוצאות הביתה, ואז הן בסופה שיוצאות ביחד למסיבות. נראה לכם תשמרו על קשר, תהיו אמיתיות. ברור. מה? יש באמת אפק. הבנות האלה, אפשר שנייה? אנחנו אוכלות איתם, מתקלחות איתם, ישנות איתם. אנחנו כבר חיות אחת את השנייה ביחד בבוץ בזוהמה. פודרה על הפנים שלנו. אין דבר כזה, זה לתמיד. יו, אימא, לאיזה חמודות, אני מרגישה שאיזה מסכנות, כי כאילו זה עומד להיגמר, כי הן עומדות להשתחרר. אבל אחות שלי, את עושה לנו חרדה. את עושה לנו חרדה. דיכאון, כאילו יש לי 16 יום, אני רוצה כאילו לא לגזור. כן? לא לגזור את החוגר, להישאר פה. יו, אימא, תראי איזה חיילות יש לנו במדינת ישראל. במדינת ישראל. אימא, כי הן במדור כיפי, את יודעת, לא כולם נופלות, אבל טוב. וזה גם מה שאתה עושה מזה, יש לכן מסורות וכאלה. תנו אחת חולה. קיצר, אנחנו יורדות לשטח, ואז תמיד אנחנו שמות שירים, ורוקדות עם החול ומעיפות, וזה, ומשתחררות, כי אנחנו מאוד מאוד, כאילו לפעמים אין לך סבלנות. מבינה מה אני אומרת? כי את עם חייל, מה אתה אוהב לאכול? אמא. מה הקינוח האהוב עליך? למה? למה את שואלת אותו את זה? למה את שואלת אותו? מה זה רלוונטי לשירות? שעה וחצי בציר, אני תמיד אומרת, מה אתה שם בהמבורגר? למה אבל? מה זה רלוונטי לה? מגלה לאט לאט, מה אתה שם בהמבורגר? המשפחה שלי התפרקה. זה כזה. מה בהמבורגר? פתאום חברה שלי בגדה בי. שבוע שאלו, מה אתה אוכל בקינוח? אמא להנה, איך אני הייתי מתמודדת בסיטואציות האלה? אמא להנה, איזה קריד. היית צורחת לו באוזן. הייתי אומרת לו, לא לדבר איתי על חיים אישיים, חיים. אני לא יודעת להתמודד עם הסיפורים האלה, אמא להנה. אמא לה, איזה קרינג' עליה, מה את אומרת? לא, לא נורא, יש עוד בנות, לא, גם פה בשטח. לא, אז כאילו, כשהוא אומר לי על המשפחה שלו, הוא סוטה מהציר. סוטה, מה? אז אני אומרת לו, שמאלה, שמאלה, אני באמת רוצה להיות שם משפחה. ימינה, ימינה, ימינה. לא, לא, רבס, אנחנו בעלייה חדה. ממי, את לא צריכה לדאוג לאזרחות, את יכולה להיות מורה לנהיגה. זה נשמע פצצה. נכון? זה כזה אמין. זה, אבל עם עוד קשב וריכוז, את מבינה? בט, שאני מבינה. קשב וריכוז אצלי זה דבר נורא עצוב. תספרי לנו איך נשבר לך הלב בצבא. בוא נה, נשבר לי הלב כאילו, ולא אכפת לכם כאילו? אתם לא רוצות לשמוע? איך זה קרה? מה זה? אמא לי, הנה בנים, יש פה בנים. יור. יא, אמא לי, איך קום לאמא שלך? לימור, מה קורה חיים? מה קורה לימור? יא, את שומעת אותנו? שאני שומעת, אני פה בחדר כושר, שומעת. מה? מה? אין על לימור, בוא נה, את אחות על מלא. אמא שלך אחות. אני אמא על מלא. את אמא ואחות על מלא, אנחנו בדיוק הגענו פה לשיפט על הבסיס. מה אתם עושות, למה? את פשוט באמצע פרק, ככה, הביאו לנו את הטלפון. לא, לא, אל תקפי לי. אנחנו רוצות... מה את חוגגת? אנחנו רוצות לברך אותך ליום האימון. שיהיה לך אימון נעים. אימון קטלני, אימון בית ומש. מש, מש. נראה לי שהיא נתקעה לנו. לא, היא עדיין בזה. אנחנו פשוט באמצע הפרק. כן, לא, הכל טוב. לימור, אנחנו אוהבות אותך, חיים. לימור אוהבות אותך. אל תגידי שאני לא דואג לך. יא, זה נסיך, אימאלה. בקיצור, נשבר לי הלב מבנים כמוך. טוב, אני... קיצר, אז נו, חברה ממש טובה שלי, אז היא הייתה איתי ב... אני הייתי הרי בלוגיסטיקה, אז היא הייתה איתי בלוגיסטיקה, והיינו חברות הכי טובות, אבל באמת לא, יאמר לי זכותה שהיא לא ידעה. אני הייתי מאוהבת בחובש, שבנו, שבחפק מגד יש להם חובש, כן, נכון? כן, פרמדיק, לא? פרמדיק? איך קוראים לזה? אולי חובש, חופל, חופל. חופל. לא יודע. אז אני הייתי מאוהבת בו, עכשיו אני הייתי משתדלת לסגור את כל השבתות שלי, לפיו, כן? ברור. ברור. הייתי כאילו, לא, היה פסח, סגרתי זה, הכל רק כדי להיות איפשהו. והוא גם היה מוציא גיטרה וזה, ולפעמים היה קצת קרינג', אבל לא משנה. כאילו פתאום הוא מוציא גיטרה, נכון כזה, פתאום גבר מוציא גיטרה זה כזה. לא נעים לך. למה זה מושלם? גם אני חושבת שזה מושלם. כאילו, נראה לי יש שתי סוגים של בנות, כאלה שחושבות שזה קרינג', ולמה? זה מנורא, נביא. והיא הייתה יפה קצת משונה.
זה יפה, זה רומנטי. ומה את עושה, אחותי? את יושבת ומסתכלת עליו? לא, את שרה איתו. אני כן, כן, את שרה איתו. את לא תשבי לשיר. את שרה איתו. חיים, את לא תשבי ולא תשירי איתו. את כולך תרטטי. בואי, נו, די. והיא הייתה יפה קצת משונה, מה אתה בא לעשות עליי מהלך? דחי, נו. נו, ברור שהוא בא לעשות עלייך מהלך. זה לחמם את העסק, זה כיף. זה לחמם את העסק. כן, הוא מוציא גיטרה, אתם בצבא, עושים פקל קפה, הוא מוציא גיטרה. ויאללה. פש, יפה, נת. מה, כן. נשמע שזה יושב לך על משהו אישי. חווית חוויה כזאת, לא? פקל קפה, עניינים. כן, אחות, הכרתי את בעלי בצבא, אין לי בעיה להגיד שהתחרשמקתי בצבא. כפיים לאביב, איש חזון ומעשה. מה, גם כפיים לתום, גם לי יש בן זוג. גם לי יש בן זוג, אז הוא לא היה מפקד. מה לעשות? אבל גם הוא היה חייל. למה? הוא היה לוחם, אלי. בסדר, אבל הוא העיד על עצמו שהוא היה החייל הכי גרוע בצה"ל, ואני יכולה לדמיין את זה, אחותי. כן? בית שאני יכולה לדמיין את זה. בקיצור, לא משנה, נו, אני הייתי מאוהבת בחובש, ואז היה פעם אחת שהוא סגר שבת ואני לא, ולא הצלחתי להתחלף עם החברה שלי לחדר. היא מלא, ואז היא מתקשרת אליי, אחותי, תקשיב, אני כאילו זוכרת את זה. בשבת בערב עניתי לטלפון, אני רואה ספיר. מתקשרת אליי, אומרת לי, את לא מבינה? את לא מבינה? אני ו... נו, איך אני אקרא לו? אני וליאור? אני וליאור עכשיו התחרמנו בתוך בתוך המחולה. יש מחולה כזאת של בגדים. של הלוגיסטיקה. כן, לא יודעת, חלפס עם דברים. אבל היא לא ידעה שאת רוצה אותו? היא לא ידעה, כי לא אמרתי לה, את מבינה? אני כאילו הייתי מפוחדת, ומלא, ואני הייתי כל כך מאוהבת בו, וכל השבתות אני סגרתי בשבילו, ואז שמעתי שהוא התחרמן איתה, ושהוא בעצם רצה אותה, וכאילו גלגלתי איתו כל כך הרבה שיחות, ואמרתי לו, וכאילו אמרתי, אין, אנחנו מחוברים, אני מצחיקה אותו, אנחנו זורם לנו ביחד, וזה. ואז אמרתי כזה, מה? הוא לא דיבר איתה מילה. אז למה הוא הלך איתה? כנראה, כן, כנראה שראיתי לא לטעמות. אפשר להגיד את זה. מה, בסדר גמור. לפעמים, לא נמשכים. הכל בסדר. לא, בסדר, אז אני סולחת לך. אבל את כאילו תמיד יוצאת מנקודת הנחה שאם לא זה, אז זה כאילו משיכה. אז מה את רוצה? אבל כי אם אני יושבת עם גבר ואני מגלגלת איתו שיחה, ואנחנו הכי זורמים והכי כיף לנו, ואנחנו בעומקים ואנחנו בצחוקים, אז על מה הוא יפסול אותי? אם לא על מראה, את מבינה מה אני אומרת? מה, את יודעת מה יש לבן אדם בראש? למה שכאילו, זה לא בטוח על מראה, כאילו... האמת שהוא הפך להיות דתי. הנה, את רואה? בבקשה. הוא הפך להיות דתי. לא, לא שזה משהו רע, כן? לא, אני רק אומרת... אבל את רואה שהוא כאילו במשהו אחר. הוא הפך להיות דתי, וקצת כזה אביתר בא אליי משהו מהמם. אוקיי, אוקיי. אגב, כי הוא, אלוהים, הגיטרה וזה. והוא הפך להיות דתי, אבל כן, זה כאילו, את אומרת, אז מה, אז על מה פוסלים? כאילו מה? אתם לא יצאתם כאילו עם בנים ש... לא, אם הוא לא רוצה אותך, אז הוא... הומו. מש, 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 מש. עינת כזה עושה את זה על אוטומט. מש, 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 מש. אני מהירה את זה באמצע הלילה. מש, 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 די, עינת, די. לא, כי תקשיבו, זה מאז הפודקאסט, אני, לא, אני הולכת ברחוב, אומרים לי, מש, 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 אז אני כל היום, מש, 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 מש. היום הלכתי ברחוב, מישהי אמרה לי, נו, מש, ועשיתי לה בית, והמשכתי ללכת. זה כאילו, באמת אחד, זה מטורף, תקשיבי. אתם יודעות את כל המילון שלנו? כן, בוודאי. בטוחות? זה בוחן? כן. אנחנו מוכנות. אוקיי, אז אני רוצה לשאול. מה זה מש? די. יש... לא! לא, לא, לא! משהו, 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 משהו. יפה! נועדו, זיפה. שימו לנו בסאונד כזה, דינג. דינג, אוקיי. מה זה בית? בטח, סבבה. בלבוסה זה גם... איך היא עושה ככה? כאילו, מה נעשה? זה בי, זה בי, התבלבלה. אני באנגלית. זה קורה, איך היא עושה ככה? כן, קורה. אוקיי, מה זה? עכשיו אני אאתגר אתכן, ואתן לא יודעות את זה. בואו נתערב שהן לא יודעות את זה. מה זה סיפ לסאפ? תחשבו שנייה. לא, מה? סיפור לספר. סיפור לספר! יפה! יפה! יואו, אימאלה! בוא נזה. סיפ לסאפ. כמה קאבה צריך בשביל להיות... כן. נטר. נטר? נטר, נטר, אלי, נטר. זה לא נעים. דקה. עכשיו סיג לסאג. סיג לסאג. נכון, לא סיגריה לסגר, אבל סיג לסג, חייבים סיג לסג. זה סתם, זה סיגריה, חייב סיגריה. סיגר, חייב סיגריה. סיג לסג. יפה, באמת, זה מדעות ממש יפה. יש לכם עוד משהו לתת לנו? כאילו,
לא לתת לנו סיפור, אלא לתת לנו למילון. אוקיי. You get a car, you get a car. לא, אבל באמת, יש לכם איזה משהו שלכן כזה של רשת? חוץ מהלדומם, אבל אתם הבנתם את הסיטואציות? את הסיטואציה לזה? מה? כן, ברור. כן. תגידו לי, יש לנו, יש לנו משהו. לא, זה תעצרי, תעצור. לא, אבל זה מישהו אינסי, כשאנחנו רוצות להניע את הכלי, אז מניעים אותו, שאנחנו רוצים לכבוד, זה לדומם. להניע? זה לדומם. כן, מושלם. יש לנו עוד משהו ממש טוב לתת לכן. נו. היא בוכה אחר כך. זה משהו שאנחנו משתמשות בו, שנגיד מישהי מספרת סיפור וזה, וזה לא מתאים עכשיו לאותו רגע, וזה אומרים לה, היא בוכה אחר כך, ואז זה פשוט ממשיכים, עוברים נושאים. זה נולד בסיטואציה, היינו בחדר. זה מושלם, זה מושלם, היא בוכה אחר כך, ניקח את זה. אוקיי. היינו בחדר, והבנות שישבו בחדר אחר עשו רעש. אמרנו להם, שקט, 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 ואז פתאום קמתי עם רעיון. אם הם ישמעו שמישהי בוכה, הם יהיו אני אשאל להם, היא בוכה אחר כך. הם אומרות לי, מה? היא בוכה של שאנחנו אומרות משהו לא נכון, היא בוכה אחר כך. יואו, זה מושלם. אוקיי, זה נכנס למילון. היא בוכה אחר כך. אנחנו הולכות להגיד את זה בפרקים. היא בוכה אחר כך. כן, זה טוב. היא בוכה אחר כך. אוי, כמה יבכו לנו אחר כך. מש. נו. יש לנו... הציוד של פבלו. פבלו מת. The mother is in the building. איך? The mother is in the building. The mother is in the building. תגידי, בבקשה תגידי, דמורקים, אתם זוכות שיש דמורקים? The mother is in the building. לא, תגידי במבטא. עכשיו, אינה, זה רלוונטי, זה רלוונטי גם אלייך, כי זה עכשיו mother. The mother is in the building. לא, היא אמרה שהיא רוצה להשתפר. The mother is in the building. Mother. Yes. And מה זה אומר בעצם? שאנחנו מדברות על משהו ולא מתאים לדבר עליו מול the mother, אז אנחנו אומרות... הבנתי, the mother is in the building. The mother is in the building. דרגות כתף? דרגות כתף. וואי, זה מושלם. The mother is in the building. The daughter is in the building. The father is in the building. אימא לזה מילת קוד, אימא לזה מושלם. The mother is in the building. אבל זה ארוך מדי, צריך לקצר. הם קוברות לנו. Is in the building. כן. is in the building. The building. The building. The building. זה טוב, זה קצר. היא בוכה אחר כך, נכון? היא בוכה אחר כך, כן. זה בבנטומימה גם. אם את לא עושה ככה, איך היא תזכה? אחותי, את עושה אחר כך. מה אחר כך? היא בוכה. היא בוכה אחר כך. אז אני יכולה... גם צריך עוד בלחש. היא בוכה אחר כך. כן. אוקיי. מה לפעם הבאה שאנחנו מרחלות על מישהי כפרה? לא, אם אתם מרחלות על מישהי, דמדר היא זילדה בילדינג. לא, אבל אם היא לא נמצאת? אז היא לא בבילדינג. בילדינג, אז אני יכולה... עזבו, אתם תשמעו בפודקאסט, אנחנו נכנס את זה בסיטואציות מתאימות. היא עושה לי כזה עכשיו. כן. בקיצור. יאללה, די. יפה, כן. אתן מתכננות טיול אחרי צבא? בטח, ברור. לאן? אני רוצה לשמוע את היעדים. למזרח. דרום אמריקה. אני הייתי בדרום אמריקה בשביל החומוס. אתם יודעות? מה זה שביל? אתם לא יודעות מה זה שביל החומוס? שביל החומוס, אם עליה, מלך אותי בדיעבד, הייתי עושה אוסטרליה, ולא הייתי רוצה כאילו להיות כל הזמן ליד ישראלים וזה, אבל אני נורא אוהבת את החבר'ה, וכולם טסו לדרום אמריקה, ופשוט עברתי מהוסטל להוסטל וממקום למקום, כמו כל הישראלים שם. אז קוראים לזה שביל החומוס, כי כל הישראלים עושים את זה, כאילו. אבל הלך מושלם, לא הלך טיול מושלם. איזה טיול. של החיים? איזה טיול. כן? אוי, מה שאני גיליתי שם על עצמי. כן? את... מה, תספרי קצת. אתם ראיתם את זה? אני לקקתי את המיקרופון. וואי, זה נורא. היה טיול השון שלי לפעמים באמת, יוצאת משליטה. לא, היה טיול, וואו, פנטסטי, גיליתי על עצמי הרבה דברים, חוויות נעימות מאוד, חוויות מטלטלות, טרקים עשיתי המון, הבנתי שזה לא בשבילי. מישהי פה רוצה לעשות טרק? כן, בטח. מה, את נורמלית? ויש לך כאבי גב? אנחנו חייביות. די, מה קשור? אימאלה, אני עשיתי טרק של 10 שעות, כפרה. אני, ויש לי פריצות דיסקליות. נכנס באוטובוס. זאת האמת. אני עשיתי את שביל ישראל במקטעים. אנחנו יודעות את זה. בחיי. איך את יודעת? כי אני רואה את הפודקאסט. אמרתי את זה? אבל אני לא זוכרת את זה.
וואי, גם אני לא זכרתי שאמרתי את זה. אמרת שאת אוהבת ללכת אחרי הצבא, היא אוהבת לעשות כל פעם קצת. נכון. מה, אז איך אני יודעת את זה? לא, אבל לא זכרתי שאמרתי את זה. הן חברות יותר טובות שלך ממני. חותן, אני סחלנית. כן. הן חברות, הן מקשיבות לך. הן מקשיבות לי. את לא. אני לא מקשיבה לך, מסתבר. וואו, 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 וואו. יפה, יפה. מרי ברי, פאק מרי ברי. מרי ברי, פאק מרי ברי. מרי ברי, מרי ברי ברי פאק. מרי ברי, מרי ברי ברי פאק. להפסיק אז? לא יודעת, נראה לי אסור לנו, אחותי. אנחל בונני. אנחל בונני. שקט, אנחל בונני. נו? או זהבי. וואי, הוא בנפרד עכשיו. הוא בנפרד עכשיו. יש גל פרדות. יש גל פרדות ויהודה לוי. יאללה, שלוש קלים. אנחל בונני או זהבי יהודה לוי. אני מתחתנת עם יהודה. אני גם. אני מזדהנת עם אנחל. את לא יכולה להגיד מזדהנת. סליחה, אני מקיימת יחסי מין עם אנחל בונני, ואני קוברת את או זהבי. זה הכל. יואו, אינה, שלום על ישראל. מסתר בפרדה. מי זה? מי זה? לא יודעת מי זה אנחל. מה יש לך? אנחל בונני. תעשי אחרי זה גוגל. חתנת עם, נו, עם יהודה, ואני אחרי זה אני אהיה עם אנחל, ואז אני סליחה לעוז. את גם עשית ככה? כן. אוקיי, את רוצה, עשינו שלישייה? עשינו, אני הבאתי את השלישייה הזאת, כן. אוקיי, את הבאת, אז אני אביא את, מי אני אביא? נו, תביא מישהו. יובל סמו, היא מלא, זה שווה, הוא מצחיק רצח. נכון. יובל סמו, יובל, גם הוא החתיך סגל. אתם יודעת מזה? כן. הגבוה. הגבוה. הוא לא מפתעת שהוא גבוה. יובל סגל יותר גבוה פשוט מיובל סמו, בגלל זה זה עלה לי. אוקיי, אוקיי, אוקיי. ועמית סגל, מש. מש. אני אתחתן עם סמו. איזה, עם יובל סמו, כן. אני אתחתן עם סמו. כן. אני אהיה ביחד במקומות אחרים. עם, איך קראו לו? יובל, יובל... יובל סגל. מי? יובל סגל? יובל סגל. וסליחה לנו. עמית? עמית סגל. טוב, אז אנחנו ממש רוצות להגיד לכם תודה, ושאנחנו אוהבות אתכם מאוד. ממש, ממש. איזה כיף שהזמנתן אותנו לפה. ממש.